לסיום השעה הזאת, בשבוע האחרון, 6 מקרים של מוות בעריסה. אנחנו רוצים לבדוק מה הסיבות או מה המכנה המשותף של כל המקרים האלה. דוקטור שי מרקו איתנו, מומחה לרפואת ילדים, גם רופא שינה. שי מרקו, בוקר טוב לך. בוקר טוב, אבי. תגיד, מוות בעריסה זה כותרת לכל אותם מקרים של מוות לפעוטות שאנחנו לא יודעים מה הסיבה האמיתית להם? בעיקרון זה נכון. ההגדרה של מוות בעריסה היא הגדרה שבשלילה. זאת אומרת, תינוקות מתים באופן פתאומי, בעיקר לפני גיל שנה, ובעיקר בחודשים הראשונים לחיים, ללא סיבה שנראית לעין, לפחות באותו זמן שנמצאים אותם תינוקות. יש מכנה משותף אחד, תקן אותי אם אני טועה, שזה קשיים מאוד מאוד רציניים בנשימה תוך כדי שכיבה, נכון? יש בזה משהו. כשעוברים מבחינה פתולוגית או מבחינה פורנזית, מבחינת פלילית נקרא לזה ככה, על מה שקורה, על הסצנה שבה קרה הדבר, זאת אומרת על החדר שינה, על המיטה, באמת עשו מחקר מאוד גדול גם ב-2010 מצפון קרוליינה בארצות הברית, וראו ש-70% מהמקרים נגרמים בגלל בעיות בשינה, ולאו דווקא בגלל בעיות גופניות, אלא מהסביבה של השינה וצורת השינה, ולאו דווקא מהמון גורמים שקשורים בתינוק. כשאתה אומר צורת השינה, זה גם צורת השכיבה? אני אסביר. כנוירולוג ילדים אני יכול להסביר שיש הרבה דברים שהם מורכבים באותו מנגנון שינה ויקיצה גם בשינה. אצל תינוקות, בעיקר קטנים, שהמנגנונים לא תמיד עדיין בשלים, אנחנו יכולים לראות בעייתיות גם במנגנון של היקיצה אם אתה לא נושם טוב, כמו שאנחנו מתעוררים אם אנחנו נוחרים חזק. אצל תינוקות קטנים הבעיה שקיימת היא דווקא במסביב, גם בשינה על הבטן או על הגב, והתחילו בזה האוסטרלים לפני כמעט 30 שנה במין פרויקט גדול שנקרא Back to Sleep, שהמטרה היא לעבור לשינה על הגב, שהורידה משמעותית את המוות בעריסה. אנחנו רואים את זה גם אצלנו וגם בארצות הברית, ככל שיותר, בכל סטטיסטיקה, ככל שיש יותר שינה על הגב, יש פחות מוות בעריסה. למה יותר נוח לתינוק שכבר מסוגל נגיד להסתובב? מה יותר נוח לו? מה יותר בריא הבנתי ממך? לשכב על הגב ומן הסתם גם לשכב על הצד, אבל יותר נוח לו לשכב על הבטן? הרבה מאוד מהתינוקות מעדיפים לשכב על הבטן, גם כי זה נעים להם בטן אחרי האכילה או הנקה, וגם בגלל שאותו רפלקס מוכר של רפלקס מורו, אותו רפלקס שהם פורסים את הידיים בבעלה, כל אימת שיש צליל או רעש באזור שיכול להעיר אותם, הרבה אנשים לא אוהבים את זה, והורים מעדיפים להשאיר אותו על הבטן, כי ככה הוא פחות מתנער ופחות מתעורר, וזה אחת הבעיות. אם תשאל את התינוק, אני מאמין שהתינוק יגיד שעדיף לו לישון על הבטן, זה יותר נעים לו. מבחינת הבריאות, על הגב, חד וחלק. אגב, התגובות הספונטניות של התינוקות, הרעדות הפתאומיות האלה בפנים ובידיים, זה ברוב המקרים בגלל רעש חיצוני או בגלל איזשהו חלום ביוטים שהם חלמו? יש לזה הרבה גורמים. אחד הדברים זה צריך לזכור, וכיוון שאנחנו מדברים על מוות בעריסה ועל תינוקות קטנים, צריך לזכור שהתינוקות עד גיל חצי שנה, השינה שלהם מורכבת חציה, כמעט 50% מחלום, והחלום בתקופה הזו נקרא active sleep, זאת אומרת שהשינה, החלום שלו, שהוא חלום, הוא כן בתנועה, ולא כמו אצלנו שהחלום הוא מלווה בחוסר תנועה לחלוטין, לכן ילדים שזזים, בוכים, צוחקים ונעים, הרבה פעמים זה בזמן חלום עצמו, ולא בגלל שהם מתעוררים. על מה הם חולמים אגב, אנחנו יודעים? אין לנו שמץ מושג. אני רק רוצה לכוון למה ששאלת מכל מבחינת הילד עצמו והמוות בעריסה. מעבר לשכיבה על הגב, שבאמת מורידה באחוזים ניכרים את תופעת מוות בעריסה, יש גורמים שהם יכולים להחמיר את זה, והם קשורים בהיגיינה של השינה כמו שאנחנו מכירים את זה, כמו השינה על הגב, אבל גם לבוש יתר או לבוש פחת, כמות הלבוש על התינוק שלא יהיה לו ככה וחלילה, יכול לגרום לזה שהוא פשוט לא יכול להסתובב או הוא נחנק מכמות הלבוש. מה שאומר מה, סמיכת פוך בחורף זה מיותר? מוטב נגיד 2 סמיכות דקות? זה אומר שהחדר צריך להיות מחומם סביב ה-21 עד 24 מעלות עם עברור תקין, ועברור דרך אגב, עברור של החדר תקין הוריד 75% מהמקרים. יש לנו כאן צירוף של הרבה סטטיסטיקות. עברור זה אומר שאוויר צח ייכנס מבחוץ. גם, קצת אוויר צח, כן של 21 עד 24 מעלות, כן לסדר את המיטה ששום דבר לא יזוז, לא כרית, לא סמיכה, לא בובות, שום דבר שלא יכול לחנוק את הילד בטעות.
הרבה הורים שואלים אותי תמיד על כריות, אסור. צמיחה לשאלתך, צמיחה מגיעה עד גובה הפטמות, עד בתי השכי וצמודה כמו בבתי מלון שהיא מעצבנת, זה לא יוצא מתחת למזרן. אוקיי, ממש אין לי זמן, אבל ממש שאלה קצרה ותשובה של כן ולא. מוצץ, מזיק או מועיל? מוצץ, הראו בסטטיסטיקות שמי שמוצץ מוצץ, יש לו סיכוי נמוך יותר למוות בעריסה. אוקיי. דוקטור שי מרקו, מומחה לרפואת